תגידו, אם הייתי אומר לכם שיש רכב שטח שנוסע מדהים, יכול להסיע את הילדים לבית ספר ובסופי שבוע הוא מכונית מרוץ, הייתם מאמינים? גם אני לא. לא קיים דבר כזה. לכן כשאתם בונים אתר אינטרנט, לא יכול להיות שהוא יהיה גם אתר מיתוגי, גם אתר שעושה מחירות, גם אתר שאוסף לידים, וגם אתר שנותן אינפורמציה. רוצים אתר מקצועי שייצר לכם הרבה מאוד לידים? תאפיינו אותו כאתר שנועד ליצור לידים. תגדירו את האסטרטגיה לאתר אינטרנט, ואל תחפשו אתר אינטרנט שהוא רק יפה. במידת הצורך, צרו מספר אתרי אינטרנט, זה גם יעזור לכם לקידום בגוגל. נתראה בטיפ הבא. ביי ביי.